שלום אדוני, אנחנו מהתוכנית סטודנטים שואלים, מכיוון שאתה מתחבר לעולם הסטודנטים ובתוכנית שאנחנו שואלים פוליטיקאים את השאלות שבאמת חשובות לסטודנטים, מה אתה רוצה לשאול את הפוליטיקאים שלנו, למשל נפתלי בנט? אדוני, אני רוצה לבוא לנפתלי ולהגיד לו, נפתלי, אני אותך מכיר. אני יודע, אנשים חושבים שהוא קיצוני, שהוא מסוכן, שהוא ערמומי, אבל אני רוצה להגיד לך, אני את נפתלי מכיר, ונפתלי הוא קודם כל פסיכופת. ומה היית שואל למשל את הרב חיים אמסלם? הרב חיים אמסלם זה רב מאוד מכובד, רב רציונלי. אתה יודע שאפשר להסתכל ולדבר איתו בגובה העיניים ולהגיד לו, תחזור לבני ברק, חשוך! ומה לגבי יאיר לפיד למשל? יאיר לפיד, אתה יודע, אנשים אומרים שהוא כל הקנאים והמלעיזים שהוא לא מוכשר, שהוא לא מתאים. אז אני רוצה להגיד לך, אני מסתכל על יאיר ואתה יודע מה אני רואה? דוגמן תחתונים. דוגמן תחתונים.